הקרב לא היה פשוט כלל. היו שם מפלצות רבות. המפלצות היו בגבהים שונים, שנעו מגובה של אדם בוגר ל3 מטרים. היו להם גופים רחבים וברוותיים, ופה רחב שיניים שלא הפסיק להזיל ריר. מתוך כתפיהם, מרפקיהם וברכיהם, צמחו קרניים רחבות בגדלים שונים. בזמן שריבה וטרי נשארו בתוך אחד האוהלים וחיכו, שאר בני החבורה נלחמו. מק וג'ק השתמשו בנשקים לטווח ארוך שהם הביאו מהעולם שלהם. הנשקים היו קטנים, אך הם השמיעו רעש חזק בכל פעם שהם ירו. הנזק שהנשקים האלה עשו למפלצות היה מעט מזערי, ונראה היה שגם ג'ק ומק הופתעו מכך. כנראה שאורם של המפלצות מתחת לפרווה היה חסון יותר ממה שהם חשבו. מייקל ואריאנה שיגרו קסמים להתקיף את המפלצות, בעוד אלכס רץ במהירות ממקום למקום והתקיף אותם בחרבו. בזמן שהמפלצות נפצעו, מייקל שם לב שצבע הדם שלהם הוא סגול ולא אדום. מייקל התקיף בעיקר בקסמי אש, בעוד אריאנה התקיפה בקסמי אש וגם בקסמי ברק. בשלב מסוים, מייקל מצא את עצמו עומד כשגבו צמוד לגבה של אריאנה, ושניהם היו מוקפים במפלצות האלה. הוא הניף את מטהו בידו הימנית ושיגר לעבר המפלצות כדור אש גדול. לאחר מכן, הוא הרגיש שידו השמאלית השמוטה למטה נוגעת בידה של אריאנה, וברגע הבא תחושת חמימות יצאה מתוך ידו. הוא סובב את ראשו וראה שאריאנה עשתה את אותו דבר כדי להסתכל עליו. הבעת פניו הייתה מעט מופתעת, בעוד פניה של אריאנה היו מרוכזים. אני מצטערת מייקל, נדבר על זה אחרי הקרב. היא שלחה קסם ברק מעל כתפו של מייקל והכתה במפלצות. נראה היה שמייקל יודע על מה אריאנה דיברה, אך הוא לא הספיק לענות לה, כשלפתע נשמעה קריאה מאזור האוהלים. מייקל, אני צריך אותך. מייקל הסתכל על אריאנה, לוודא שהיא תוכל להסתדר בלי עזרתו. היא הנהנה, ובהינף ידה זימנה 5 כדורי אש ששוגרו לכל עבר מסביבם ופגעו במפלצות. מייקל הנהן בחזרה, ורץ לכיוון ממנו נשמעה הקריאה. ריבה וטרי היו בתוך האוהל, ושמעו את קולות הקרב מבחוץ. ריבה הסתכלה על טרי שנראה מאוד לחוץ. היא דאגה לאחיה בחוץ, אבל ידעה שלמרות שהיא השוליה שלו במצב כזה ובניסיון המוגבל שלה, כל מה שהיא תעשה בחוץ יהיה להפריע לו. טרי היה דומה, כי נראה היה שלא היה לו שום ניסיון בלחימה. היא בהתחלה חשבה שהלחץ על פניו נבע מדאגה לאנשי הצוות שלו, אולם הצעד הבא שטרי עשה גרם לה להבין שהיא לא הבינה אותו נכון. הוא הרים את המכשיר הגדול, אותו הוא וחבריו כינו מצלמה, והתחיל ללכת לכיוון פתח האוהל. חכה, קרא ריבה, מה אתה עושה? אני יוצא לצלם את זה, אמר טרי, וריבה הופתעה לראות שלמרות שהוא בהחלט היה לחוץ, הוא חייך. מה? אבל לפני שהספיקה לסיים את המילה הבודדה הזאת, טרי יצא מהאוהל. טרי, קרא, אתה משוגע? אבל הוא כבר לא שמע אותה. היא חיכתה כמה רגעים בהתלבטות. לאחר מכן, היא בלעה את רוקה ויצאה מהאוהל. הייתה זו הפעם הראשונה שהיא ראתה את המפלצות, ומהר מאוד היא התחילה לפחד. היא ראתה לצידה את טרי, מכוון את המכשיר לכיוון ג'ק, ואז לכיוון המפלצת אותה ג'ק התקיף. טרי, בבקשה, תחזור לאוהל, קרא. זה מסוכן. זה בסדר, אני יודע לשמור על עצמי, אמר טרי בלי להסתכל עליה. בתחילת הקריירה שלי צילמתי שטחי מלחמה. טרי, מה אתה עושה פה? קרא מק ששם לב אליהם והתקרב אליהם. ריבה, תחזרי לאוהל. זה מה שאני מנסה לשכנע את... טרי, זהירות. אחת המפלצות הסתערה לעבר טרי ופגעה בו בחבטה. טרי לא שם לב אליה והוא מעד לאחור. המכשיר הגדול נפל מידיו ונשבר על הקרקע בהתרסקות. מק מיד ירה על המפלצת כמה פעמים. נראה שהוא פגע בנקודה חלשה, כי היא נפלה לקרקע ליד טרי ומתה. לא, קרא טרי, וכחן ליד שברי המכשיר, מתעלם מהמפלצת ששכבה לצידו. מה לעזאזל אתה עושה פה? קרא מק. טרי, תחזור לאוהל. ריבה תפסה בכתפו של טרי, אבל הוא נייר אותה מעליו והיא מעדה על הקרקע. לא, אני חייב לוודא שלפחות כרטיס הזיכרון שרד, קרא טרי. לעזאזל, קרא מק, ונעמד ליד טרי כדי לחבות עליו. אתה פשוט לא מבין מה הסיטואציה שלך. כל שאגן נשמע מאחורי ריבה. היא הסתובבה וראתה שעוד מפלצת הסתערה לעברה, ועמדה להתקיף אותה בפה פעור. היא צרחה בקול, כשלפתע דבר שחור חסם את שדה הראייה שלה. ולאחר מכן היא ראתה נתז של נוזל אדום ונוזל סגול. לעזאזל, אמר קולו של אלכס למולה. מה לעזאזל את עושה מחוץ לאוהל? רק עכשיו היא הבינה מה קרה. אלכס נכנס בינה לבין המפלצת, כדי להגן עליה. הוא התקיף את המפלצת בחרבו, שנכנסה לתוך הפה של המפלצת, ויצאה מהעבר השני של ראשה. אולם שני המפלצת חדרו לתוך כף ידו של אלכס, והוא נפצע. הוא דחף את גופת המפלצת ברגלו, וזו נפלה על הקרקע. מאחוריה כמה מפלצות התחילו להתקרב אליו. לעזאזל, הוא אמר, והסתכל על כף ידו המדממת. הם נמשכים לדם שלי.
הוא הרים את ראשו והסתכל לכל עבר. נראה היה שהוא מחפש משהו. כשהוא לא מצא, הוא קרא, מייקל, אני צריך אותך! בלי לחכות לתשובה, הוא מיהר להוריד את הכפפה המלוכלכת מעל ידו, וזרק אותה על הקרקע כמה שיותר רחוק ממנו. הוא תפס בכתפה של ריבה, ויחד איתה, הלך לעמד לצד סטרי, שעדיין חיפש בין שברי המכשיר. אתה בסדר? שאל מק, שחיפה על שלושתם. אולי תיכנסו שלושתכם לאוהל כבר? אני בסדר, אני חייב לחבוש את הפצע, אחרת המפלצות. הוא הרים את מבטו להסתכל על הכפפה הזרוקה שלו, שהייתה לצד גופת המפלצת שתקפה אותו, והשתתק. המפלצות שעמדו להתקרב אליו התעלמו ממנו כרגע, ואכלו בפריות את הכפפה המלוכלכת. 2 מהן רבו על הכפפה, בעוד השלישית התקרבה על הגופה ששכבה לצד הכפפה. כעת אלכס שם לב שפניה של המפלצת המתה היו מלוכלכים בדם אדום, והמפלצת שהתקרבה אליה פערה את פיה ונגסה בפניה של חברתה בלי להסס. ריבה השתנקה ומבטה היה עמום. מה לעזאזל? אמר מק שגם היה מופתע. דם, אמר אלכס, והסתכל על ידו הפצועה. אלכס! הם הרימו את ראשם וראו את מייקל מגיע. ריבה, מה אתה עושה מחוץ לאוהל? קרא מייקל. אבל ריבה לא ענתה לו, היא רק בעטה במפלצת שאוכלת את חברתה בתדהמה. בינתיים, המפלצות שרבו על הכפפה חיסלו אותה, וגם ידיהן התלכלכו בדם. בלי לחכות לרגע, הן התחילו לאכול אחת את השנייה. זה בגלל טרי, ענה מק לשאלה של מייקל. נראה לי שהוא יצא, וריבה יצא כדי לנסות להחזיר אותו לאוהל. לעזאזל, קרא מייקל, ופנה אל טרי. מה לעזאזל עובר אליך? הוא לא ענה לו, ורק המשיך לחפש בין הריסות המכשיר שלו. מייקל, אתה יודע לרפא? אמר אלכס. מה? שאל מייקל, והפנה לעברו את מבטו. הוא ראה את ידו הפצועה ומיד הבין. לא כל כך טוב. אני חושב שאולי אריאנה יודעת קסמי ריפוי יותר טוב ממני. בסדר, לא נורא, אמר אלכס. תקשיב, יש מצב שאתה יכול לזמן לי פה דם? מה? הפעם מייקל לא הבין על מה הוא מדבר. כן או לא? לא, אמר מייקל, למרות שלא הבין מה אלכס רוצה ממנו. אם הייתי קוסם מים, אולי הייתי יכול לעשות קסם כזה, אבל אני קוסם אש. גם אריאנה קוסמת אש, אז אני בספק אם נוכל לזמן לך דם. הבנתי, אמר אלכס והרים את חרבו. מק, יש לכם באחד האוהלים כלים לטיפול בפצעים? כן, יש תיק עזרה ראשונה. אוקיי, אמר אלכס, ומשום מה הוא נראה רגוע. המפלצות שהחלו לאכול אחת את השנייה מתו, אבל עוד כמה מפלצות בינתיים החלו להתקרב עליהם. מייקל, אני רוצה שתיקח את הכפפה שלי עוד מעט, אמר אלכס, ותלכלך כמה שיותר מפלצות. הבנת? מייקל לא הבין, אבל הוא לא הספיק למחות לפני שאלכס עשה דבר שהפתיע את כולם, חוץ מטרי שכלל לא שם לב למה שקורה סביבם, וריבה, שעדיין בעטה באוויר בהלם. הוא הכניס את לאו חרב אל תוך ידו השנייה, ופילח אותה בצעקת כאב. מה לעזאזל? קרא מק. הכפפה השנייה שעל ידו התמלאה בדם, ומיד אלכס הוריד אותה. מק, אשמח אם תטפל לי בפצע, אמר, והושיט את הכפפה למייקל. מייקל לקח את הכפפה בבלבול, ואז נראה היה שהוא מבין. בסדר, הוא אמר, וזרק את הכפפה לאוויר. הוא הניף את המטה שלו, ואז הכפפה החלה לרחף. אלכס חייך כשראה את זה, ואז הוא ומק מיהרו לתוך אחד האוהלים. מייקל נעמד במקום בו עמד מק קודם לכן כדי להגן על טרי וריבה, והניף שוב את מטהו. הכפפה המלוכלכת עפה במהירות לכיוון המפלצות, והחלה ללכלך אותן אחת-אחת בדמו של אלכס. מה הייתה הצעקה הזו? הוא שמע לידו, וראה את ג'ק מגיע אליו. הוא נראה עייף. יופי, אמר מייקל, תוכל להגן עליי בזמן שאני מלכלך את המפלצות בדם של אלכס? מה? שאל ג'ק, שנעמד לצד מייקל והתחיל לראות על המפלצות שהתקרבו אליהם, בזמן שמייקל הניף את המטה שלו והעיף בקסם את הכפפה לעבר עוד מפלצות. מה המצב איתך? שאל מייקל בינתיים. אני ממש עייף, אמר ג'ק. עומדות להיגמר לי המחסניות. אבל מצד שני, אני חושב שיש עכשיו פחות מפלצות ממקודם. ועכשיו אנחנו מפנים אותן אחת נגד השנייה, אמר מייקל. המפלצות התחילו להתקיף אחת את השנייה, ולנסות לאכול את חברותיהן המלוכלכות בדם. מייקל זכר שאלכס אמר שהמפלצות נמשכות לדם. הוא הסיק שהדם הסגול של המפלצות לא מושך אותן, אבל הדם האדום של שאר היצורים כן. זה היה נורא והיום לראות את המפלצות אוכלות אחת את השנייה. חלק מהן אפילו נגסו בעצמן. לבסוף, כל המפלצות מתו. השחר עמד להגיע, והם ידעו שהמפלצות פעילות בלילה, אז אין סיבה שיגיעו עוד ויתקיפו אותן שוב. ג'ק התמוטט על הקרקע והתנשם עמוק. אריאנה התקרבה אליהם והיה נראה שגם היא תשושה. מה קרה להם? פתאום הן התחילו להתקיף אחת את השנייה, שאלה. מייקל התנשף גם הוא, ואחרי שהסדיר את נשימתו הוא אמר, זו הייתה טקטיקה מטורפת של אלכס. הוא הסתובב וקרא ברך לצד ריבה. ריבה עדיין בעטה באוויר בהלם. ריבה? ריבה? את בסדר? שאל וניער אותה קלות. היא לא הגיבה כלל, אבל הוא ראה דמעות זולגות מעיניה. זה בטח היה נורא מדי בשבילה, אמר קולו של אלכס. מתוך האוהל יצאו אלכס ומק, כשידיו של אלכס חבושות.
היא עוד צעירה, זה נורא לראות את המפלצות נוגסות אחת בשנייה. אלו יצורים נוראיים, אמר אלכס. אני מקווה שהיא תתאושש במהרה. מצאתי! כולם הפנו את מבטם לעבר טרי, שנעמד בשמחה, כשהוא אחז בידו בחפץ קטנטן, שהזכיר למייקל את החפץ שהוא נתן למק כשהם רק נפגשו. מייקל נעמד, ותפס בצווארון החולצה של טרי. מה לזה נסגר איתך? הוא קרא. אמרתי לך לוודא שריבה לא תצא מהאוהל. למה אתם בחוץ? הייתי חייב לצלם את זה, אמר טרי והתנער מהאחיזה של מייקל. למה? זה בידור בשבילך? קרא מייקל בכעס. מה, הגעת לעולם אחר אקזוטי שאתה יכול לצלם בו מה שאתה רוצה? בשביל מה? בשביל להרוויח מזה כסף בעולם שלך? זה היה מסוכן. אתה הכנסת את אחותי לסכנה בשביל הבידור המטופש שלך. זה לא סתם בידור, אמר טרי. אני צלם, זה מה שאני עושה. אני לא הולך לפספס כזה סיפור. זה לא סיפור, אמר מייקל. אלה החיים שלנו, אלה החיים שלך. אתה מכניס את החיים שלך לסכנה בשביל סיפור? כן, ענה טרי בפשטות. הוא לא הרים את קולו, אבל לא היה רציני. אני לא עושה את זה בשביל בידור או בשביל כסף. אני מספר סיפורים. זה מה שאני עושה כאיש קולנוע. אם יש בפניי סיפור ששווה לספר, אני לא יכול שלא לספר אותו, שלא לתעד אותו. זו הסיבה שרציתי ללמוד צילום, זו הסיבה שהלכתי לתעד סיפורי מלחמה, סיפורי שחיתות, סיפורי גבורה, סיפורי אימה, סיפורי עושר, סיפורי השראה. אם יש בפניי סיפור ששווה לספר, אני צריך לספר אותו. זה לא שאני רוצה לספר אותו, זה שאני חייב. כזה אני. גם אם המצלמה שלי תתנפס לרסיסים, גם אם אני אפגע ואפצע קשה, אפילו אם זה עלול להביא את מותי, אני לא יכול שלא לספר את הסיפור. מייקל התרחק מטרי והניח את ידו על פניו. אני פשוט לא מבין, הוא אמר. אני פשוט לא מבין אתכם. אני לא מבין את כל הבידור הזה. אריאנה הרימה את ידה, היה נראה שהיא רוצה להגיד משהו, אבל לבסוף היא השתתקה. טרי, אמר ג'ק, תקשיב, אני מת מעייפות. מאז שהגענו לעולם הזה לא הצלחתי ליצור קשר עם רייצ'ל, היא בטח ממש מודאגת ממני. אני חושב שאני מבין אותך, אבל האמת שכל מה שאני רוצה זה לחזור הביתה ולחבק אותה. גם ככה יש לנו את כל החומרים בסרט שלנו, נכון? אז בוא נחזור הביתה. אבל איך? שאל מק. אין לנו מושג איך הגענו לפה. אז איך אנחנו אמורים לחזור לעולם שלנו? כשנכנסנו ליער עוד הייתה קליטה, ואז פתאום היא נגמרה. אני חושב שאם נלך למקום בו זה היה, אנחנו פשוט נחזור לנקודה שבה הגענו לעולם הזה, אמר ג'ק. זה הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות. אני מניח, אמר מק. טוב, בוא נקפל את האוהלים. טוב, בסדר, אמר טרי. הוא הסתכל על מייקל ואמר, אני מצטער. זה בטח היה קר לב מצידי לדבר ככה. בסופו של דבר אתה צודק שאתה כועס עליי. סליחה. מייקל לא ענה. טרי, מק וג'ק נפרדו מהם והתחילו לקפל את האוהלים שלהם. נראה היה שבגלל שהגיע הבוקר אין יותר סכנה של מפלצות, והם יוכלו להספיק לצאת מהיער דרך המקום בו הם נכנסו לפני שתשקע השמש. מייקל החליט שהם יניחו להם לנפשם. נראה שהוא לא רוצה להישאר בקרבתו של טרי. ארבעתם חזרו לדרך המקורית שלהם, והמשיכו בדרך לכיוון היציאה מהיער. ריבה עדיין לא הגיבה לדבר, ומייקל סחב אותה בידיו. אריאנה, שלקחה את המטה של מייקל, היא השתמשה בקסם כדי לרפא את פצעיו של אלכס בצורה יותר טובה מהחבישה של מק. תוך כדי שהם עשו את זה, אלכס שם לב שהיא נראית עצובה. מה קרה? שאל. אני לא יודעת איך להרגיש, אמרה. אני לא חושבת שאני יכולה להסביר למייקל את צורת המחשבה של טרי, וזה לא כאילו אפשר לתרץ אותה, אבל אני חושבת שאני מבינה אותו. אתה מבין? נראה לי, אמר אלכס. אבל למה זה משנה? את גם ככה מבינה את הקטע הזה של בידור יותר ממייקל. מותר לכם להיות שונים. כן, אמרה אריאנה, אבל לא נראה היה שמה שאלכס אמר לה עודד אותה. אבל במהלך הקרב שלנו, היא השתתקה ונאנחה. לא, אתה צודק. זה לא משנה שום דבר, אני מקווה, אמרה. אבל, טוב, הייתי ממש רוצה לדבר עם מייקל עכשיו, אבל אני לא חושבת שהוא פנוי לזה כרגע. אחרי שהיא סיימה לרפא את ידיו, אלכס הוציא מכיסו זוג כפפות נוסף ולבש אותם. אתה רציני? יש לך עוד כפפות? שאלה. בטח. אריאנה גיחכה. לפתע מייקל נעצר. מה קרה? שאלה אריאנה, וגם היא ואלכס נעצרו. התשובה לשאלתה הופיעה בדמותה של ציפור, שהחלה לעוף מול פניו של מייקל. היא הייתה ציפור גדולה, ועל רגלה הייתה קשורה חתיכת נייר. נראה היה שהציפור רוצה לנחות על ידו של מייקל, אבל הוא לא היה יכול להושיט אותה, כי הוא החזיק את ריבה.
מה זה? שאל אלכס. אני חושבת שזו ציפור קסומה, אמרה אריאנה. זה נראה כמו קסם של קוסמות נשמה. כן? שאל אלכס. נראה שמישהי שלחה את הציפור הזאת במיוחד אל מייקל. מייקל הניח את ריבה ברכות על הקרקע והושיט את ידו. הציפור התיישבה עליה והושיטה אליו את רגלה שיקח את הנייר. הוא לקח את הנייר וקרא את מה שכתוב בו. אמר, זה בנוגע למיקום של האבן. מה? שאל אלכס בהפתעה. ממי זה? אולי מישהו מאחד הצוותים האחרים? אמר מייקל. זה מדבר על הכפר שלי? שאלה אריאנה. מייקל הניד בראשו. לא נראה כך, הוא אמר. אבל זה נראה לי קרוב יותר. אני מציע שנלך בעקבות הנייר, ואם זה לא יעזור, נלך אחר כך לכפר שלך. מה דעתכם? לא אכפת לי, אמר אלכס. כן, אני חושבת שזה רעיון טוב, אמרה אריאנה. מייקל הנהן. הוא שלח את הציפור ממנו, הרים את ריבה, והם המשיכו בדרכם.